חברים, אני מחזיק בידי תמר. למה תמר? כי יש סגולה גדולה ועצומה שאתם חייבים לשמוע עליה. שלום לרב עמנואל מזרחי. שלום לך גם רבי מנצן, יכול לצופים. אז הרב, הבאתי ככה הקדמה יפה, מה מיוחד בתמר? תמר זה משבעת המינים, ארץ חיצה וסעורה, וגפן, ותאנה ורימון, ארץ זית, שמן ודבש, דבש דבורים, זה בעצם הצדש מרים, זה בעצם התמר. תמר עצמו, תמר צדיק, התמר יפרח, ואשרי מי שזוכה לאכול תמר בליל ט"ו בשבט. יום ראשון הקרוב. יום ראשון הקרוב, יאמר את צדיק התמר יפרח, ולאחר מכן ידעי, פותח את ידיך ומסביע לכל חי רצון, יזכה הרבה. ומה זוכים הרב? על ידי שמברכים על הפירות בליל ט"ו בשבט, נעשה שמחה בעולמות העליונים, יורד שפע, שפע הזה מגיע לכל מי שעורך את הסדר כמו שצריך, ואז יכול לבקש בקשות. חברים, תתחילו לבקש. יום ראשון, 21:00, אני עם כבוד הרב עמנואל מזרחי, כל הסגולות, כל המנהגים, וגם את סדר ט"ו בשבט המלא, באולפן. יום ראשון, 21:00, אל תפספסו, זה הולך להיות משדר סופר עוצמתי. הרב עמנואל מזרחי, תודה רבה לכבוד הרב. יישר כוח.